J'étais assis un jour au faubourg et à côté, dans l'autre pièce, c'était les boxeurs. Et ils parlaient de faire une rétrospective des boxeurs français champions du monde. Et tout d'un coup, il y en a qui dit oui, mais on n'a rien sur Young Pérez. On ne sait pas ce qu'il est devenu. Et là, je suis allé dans l'autre pièce. J'ai dit, écoutez les gars, je vais vous raconter ce qui est arrivé. לעתים לא קרובות במיוחד. השמיים או הגורל מעניקים לאדם מן השורה חיים מגוונים ויוצאי דופן. עשרות אלפי פליטים שוכבים על החוף בדנקרק, וזה היה כמו סרט. הקלטתי למקומות ולמצבים נדירים. נכנסו שני קציני אס-אס, ואחד מהם צעק, מי מכם הוא מתאגרף? אם אני לא יודע למה הרמת את היד, אני לא הייתי מתאגרף כמובן. ולקחתי חלק באירועים היסטוריים. ויקטור יונג פרס, אלוף עולם. אמר לי, תגיד לי, אתה בכלל מתאגרף? אמרתי לו, בטח שלא. הוא אומר, לשלחו לו אותך, מי הזירה לטייגרס? זה יהיה סיפורו האישי של אדם רגיל, שראה הרבה, שמע הרבה, וחווה הרבה. כאשר הייתי באושוויץ, אמרתי לעצמי, אם יקרה נס ואשרוד את הגיהנום הזה, אעלה לארץ ישראל. הבריטים החליטו לעשות סוף לליאבט. התיישבתי בקדמת עניה, נפלתי אחורנית, לקח לי המון זמן להגיע למים. איך אני אצא מזה? זה גורל. אנחנו כולנו תלויים בגורל. חיי היו פסיפס של עצב ושמחה, אכזבות וסיפוק, הנאה וגאווה. חייתי את החיים שרציתי בהם, ולו היה ניתן לי להתחיל מחדש, הייתי בוחר באותם חיים בדיוק. פרט כמובן לאותן שנות האימה שהביאו עלינו הנאצים. אבל גם שם הייתי בר מזל, כי השמיים או הגורל או שניהם גם יחד אפשרו לי לחזור מהגיהנום.